והתוצאות היו מדהימות. וובינר ראשון נרשמו 12 לקורס, ואז עשינו עוד וובינר, אז במקום מחזור אחד, כבר יש 3 מחזורים. זה לא היה קורה ככה בלעדייך. והרגשתי שאת איתי בדבר הזה, ממש רוצה שאני אצליח. שחקנית נשמה הזה, זה באכפתיות. היה לי בראש רעיון למשהו שאני רוצה לעשות, אבל לא ידעתי איך לדבר את זה, מה בדיוק הדבר הזה שאני נותנת, למי בדיוק זה מתאים. קראת השם של יד, אני יודעת שאלופה באיך להוציא לפועל רעיון שיש לך, לרדת לפרטי פרטים, להעביר תחושה למוצר, ולהפוך רעיון למשהו פרקטי ומדויק. זה היה פעם ראשונה בשבילי. התהליך היה מאוד מסודר, מדויק, והכל בסבלנות אינסופית. בפגישות את אש. לפעמים הרגשתי בפגישות שלנו שאני מפריעה לך לעבוד. הכנות שלה והאותנטיות שלה עושה את כל הדבר הזה וכזה כיף, שפשוט רציתי מזה גם, והיא אכן לימדה אותי לעשות את זה. את מדברת בלי אגו, והיכולת הזאת לפשט דברים, ויאללה, קדימה. אני חושבת שזה אנרגיה נחוצה לכולם, וזהו, וזה עובד, פשוט עובד.